חג השבועות בשבוע הבא, גבינות, היוגורטים ושאר מעדני החלב יהיו על שולחננו ואחוזי השומן בקיבתנו. המחלבות הגדולות בעיצומם של מלחמה על בלוטות הטעם של הצרכנים. מהם החידושים השנה? אנחנו מארחים באולפנינו את איריס קמיל, מסמנכ"לית מנהלת שיווק במחלבות גד. ערב טוב, ושלום גם למיכאל רבינוביץ', מנהל היחידה העסקית בשיווק של תנובה. ערב טוב לשניכם. אז מה חדש השנה? איפה הדמיון לקח אותנו, איריס? אז ככה, אנחנו כמובן נושאים את הדגל של החדשנות, ומדי כל שנה אנחנו מחדשים לצרכנים שלנו. יש לנו כאן 5 מוצרים חדשים שהשקנו. בואו, תני איזה 2 דוגמאות ככה שנוכל לדבר גם עם מיכאל, שבטח גם הוא יגיד שהחדשנות זה הדגל שלהם. זה מוצר חדש שנקרא ריקוטה פרסקה. ריקוטה היא גבינה שמקורה באיטליה. כן. פרסקה פירושה טריה באיטלקית. הריקוטה הזאת היא ריקוטה במרקם שמנתי, מרקם קרמי, והיא 9% שומן. זה מתאים בעיקר לבישול אפייה לקראת שבועות, וזה גם מתאים ככה לאכילה עם כפית. אוקיי, עוד מעט ניתן את זה. מה עוד ככה מעניין? מוצר נוסף שככה אנחנו השקנו, זה... אני אספר לך סיפור מעניין לגבי המוצר הזה. המוצר הזה היה עם מכסה, עם פויל, ופשוט הצרכנים שלנו אמרו שהם שומרים את הצנצנת. ואז אמרנו, באחד מישיבות פיתוח המוצרים, למה שלא נעשה גם מכסה, כדי שהם יוכלו לשמור על המכסה. אז ככה שעכשיו זה עם מכסה לשימוש חוזר, וגם באריזה של 700 גרם. מיכאל, תן לנו ככה איזו דוגמה מהממת משלכם, משל תנובה. אוקיי, אז תנובה מובילה את שוק החלב, ואנחנו עוסקים גם במוצרים הם את החדשנות, אתם את השוק. מוצר חדש שאנחנו השקנו, זה גבינה לבנה בטעם של פעם. זה מוצר שנמצא בתוך קטגוריה של גבינות לבנות, ומה שמיוחד בו זה תהליך הייצור המסורתי, שמשהו מאפשר לנו באמצעות טפטוף זה להגיע למרקם ולטעם מיוחד, וזה מוצר חדשני שהשקנו מיוחד לחג. ומוצר נוסף, אנחנו בכל שנה משיקים ערכה להכנת עוגה, והגענו למסקנה שחלק גדול מהצרכנים רוצים גם להכין פשטידות. אז אנחנו מסקנה נבונה. כן. אז אנחנו הכנו ערכה להכנת פשטידה שצריך להוסיף רק מספר רכיבים קטן, ולמעשה כל אחד יכול להכין פשטידה מצוינת הביתה. אוקיי, תגיד, אצלך בבית, אם אני אפתח את המקרר, אני אראה שם גבינות גם של גד, רחמנא ליצלן? חס וחלילה, אתה תראה אך ורק מוצר של תנובה. מה? למה אבל? אני נאמן... אתה צריך להכיר את היריב, אחרת איך תדע להתמודד מולו. אני מכיר את היריבים, אני מעריך את היריבים, ויש לי את הגבינות שלהם במקרר אצלי במשרד, בבית, אך ורק מוצרים של תנובה. איריס, אצלך במקרר? כן. אפשר למצוא, אנחנו לא פועלים בקטגוריות הבסיס, אנחנו לא פועלים בקטגוריות הגבינות לבנות ולא בקוטג', אנחנו פועלים בגבינות הפרימיום, אז מן הסתם הילדים שלי וגם אנחנו אוכלים קוטג' ואוכלים גבינות רכות, אז אנחנו מגוונים ככה. מיכאל, אתם פועלים בשוק הבסיסי ביותר. לא, אנחנו פועלים על פני כלל הקטגוריות, למעשה תנובה אין קטגוריה שתנובה לא פעילה בה. אנחנו מכבדים גם את הפעילות של גד, אבל גד היא חברה שפעילה רק במספר יותר מצומצם. אני יכול להגיד שיש לנו קטגוריות שמתמודדות אחד לאחד מול גד ואף מובילות אותם. אתם בסיסיים ואתם מצומצמים, אבל בטח לשניכם תהיה את אותה תשובה לגבי הביקוש של הישראלים למוצרי חלב, דווקא בימים האלה שלפני חג שבועות. אין ספק שבחג השבועות צריכת הגבינות הפרימיום עולה. יש גידול של 50% בתקופת החג לעומת טרום החג. כמה מגלגלים בתקופה הזאת? זה מה שמעניין אותי. בתקופה הזו, יש לך מספר... בתקופה הזו מגלגלים כמה מיליונים טובים. יש באמת עלייה של בין 50% ל-60% בשבעה ימים האחרונים. חשוב להבין אבל שעיקר המחירות הם לא רק בגבינות מיוחדות, אלא בגבינות רכות, בשמנות מתוקות, וזה הקטגוריות שהן קטגוריות מאוד מרכזיות. תני לי מיכאל לטעום איזה גבינה של גד, נראה מה הוא אומר, כי אצלו במקרר אין, זאת הזדמנות מצוינת לטעום, ובינתיים אני רוצה לשאול לגבי המחירים, האם המחלבות גם מנצלות את התקופה הזאת כדי לייקר, אני מניח. יש לנו כפית? אני יכול להגיד מה אנחנו עשינו. כן, אתם יקרתם מחירים? לא, אנחנו יצאנו... איריס בינתיים מכינה לך משהו לטעום, תתכונן, תכין את בלוטות הטעם. מה שאנחנו יצאנו זה עם שבועות תנובה בגדול. אנחנו במספר רב של מוצרים נתנו תוספות חינם, כלומר עבור אותו מחיר צרכן מקבל ערך מוסף בדמות בין 10 ל-30%. אבל גם משלם יותר כמובן. לא, עבור אותו מחיר. עבור אותו מחיר. עבור אותו מחיר מקבל בין 10 ל-30% תוספת במוצרים, ולמעשה זה ערך המוסף שאנחנו נותנים לחג בתור המובילים. איריס, ומה רמת המחירים אצלכם? אצלנו אנחנו פעילים כל השנה ועושים מבצעים לאורך כל השנה. אין ספק שבחג השבועות אנחנו מעמיקים את המבצעים, ואני חושבת שמה שהצרכן רוצה מעבר למבצעים זה באמת להתנסות ומגוון של מוצרים, וכמו שאתה רואה כאן על השולחן יש לנו מגוון רחב של מוצרים. כן, בהחלט אפשר לראות את זה. לפני שהתוכנית מסתיימת אני רוצה לשמוע מה מיכאל אומר על הגבינה שלכם, ומה את אומרת על הגבינה שלהם. אין בעיה. אז כך, זה הריקוטה פרסקה.
כן. אתה גבינת ריקוטה? יש לנו פה איזה כפית או משהו? דרך אגב, גבינת ריקוטה זה גבינה שהיא ייחודית רק לגד, אז אין לך בעיה לטעום אותה. טוב, אנחנו נעשה את הטעימות אחר כך, נספר לכם אחר כך על התגובות של המתחרים. עד כאן מדד יומי אחרון לשבוע הזה, נחזור ביום ראשון ב7 בערב בדיוק. כתובתנו באינטרנט מופיעה כעת על אמריקה, אנחנו נשמח לקבל תגובות, אפילו הערות אם יש לכם. אחרינו היום בחדשות עם גאולה אבן, המשך צפייה מהנה, ערב טוב, סוף שבוע מעולה. שלום שלום. יאללה, בוא ניתן גבינות קצת ושתי לחיים כמובן. לחיים.